תורת החשמל לחשמלאי מוסמך, פגישה מספר 13. במעגל תורי היה לנו כלל מחלק מתח, שבעזרתו חישבנו את מפלי המתח על הנגדים התוריים. במעגל מקבילי המתח הוא קבוע, ולכן ישנו כלל מחלק זרם, שבעזרתו נוכל לחשב את הזרם בכל אחד מענפים. כלומר, בכלל מחלק זרם נוכל למצוא את הזרם בנגד מקבילי, על פי הזרם שנכנס בערכי שני הנגדים המחוברים במקביל. במעגל שלפנינו יש לנו שני נגדים מחוברים בחיבור מקבילי, כאשר לכל אחד יש את הזרם בהתאם. בנגד R1 יהיה זרם I1, בנגד R2 יהיה זרם I2, ושני הזרמים ביחד יהיו שווים לזרם שנכנס לזרם I. במעגל מקבילי מה שמאפיין אותם שהמתחים הם שווים, לכן נוכל לרשום שמפל מתח הנגד R1, כלומר V1, יהיה שווה למפל מתח הנגד R2, כלומר V2. לפי חוק אום, המפל מתח V1 יהיה שווה ל-I1 כפול R1, ומפל מתח V2 יהיה שווה ל-I2 כפול R2. כמו כן, לפי חוק הזרמים של קירחוף, הזרם שנכנס I צריך להיות שווה לשני הזרמים של הנגדים, כלומר ל-I1 ועוד I2. מתוך סעיף 2, שבו I1 כפול R1 שווה ל-I2 כפול R2, נחלץ את I2, והוא יהיה שווה ל-I1 כפול R1 לחלק ל-R2. ניקח את הנוסחה בסעיף 4 ונציב אותה במקום I2 בנוסחה בסעיף 3. קיבלנו שהזרם I יהיה שווה ל-I1, ובמקום I2 נרשום I1 כפול R1 לחלק ל-R2. נעשה מכנה משותף לנוסחה בסעיף 5. נקבל שהזרם I שווה, מצד ימין יהיה לנו מכנה משותף R2, לכן במונה יהיה לנו I1 כפול R2 ועוד I1 כפול R1. נוציא את I1 לפני הסוגריים במונה, נקבל שהזרם I שווה ל-I1 כפול בסוגריים R1 ועוד R2 לחלק ל-R2. מתוך המשוואה בסעיף 6 נקבל שהזרם I1 יהיה שווה לזרם I כפול R2 לחלק לסכום הנגדים R1 ועוד R2. בצורה דומה נוכל לקבל לגבי הזרם בנגד השני שהזרם I2, כלומר הזרם בנגד R2, יהיה שווה לזרם שנכנס I כפול R1 לחלק לסכום הנגדים R1 ועוד R2. נוכל לסכם שכאשר שני נגדים מחוברים במקביל, הזרם דרך אחד מהם שווה לזרם הכולל שנכנס לצומת כפול הנגד הנגדי, כלומר הנגד שעליו לא מחפשים את הזרם, חלקי סכום הנגדים. יש לשים לב כי כלל מחלק זרם נכון רק לשני נגדים מחוברים במקביל. במידה ויש יותר משני נגדים מחוברים במקביל, יש לצמצם את המעגל שווה הערך המתאים לכלל מחלק זרם. כאשר פותרים מעגל מקבילי, יש לחשב תחילה את ההתנגדות השקולה. לאחר מכן מחשבים את המתח הנגד השקול, מתח זה יהיה זהה לכל הנגדים המחוברים במקביל. לפי חוקו מחשבים את הזרם דרך כל נגד, לאחר שיש לנו את המתח וההתנגדות. ניקח דוגמה 6-3. נתון מעגל חשמלי שבו הזרם הכללי הוא 20 אמפר, וארבעה נגדים. מבקשים לחשב את הזרם דרך כל אחד מהנגדים. נפתור את התרגיל. ראשית נחשב את ההתנגדות השקולה של המעגל המקבילי. לפי הנוסחה לחישוב התנגדות R total, 1 חלקי R total יהיה שווה ל-1 חלקי R1 ועוד 1 חלקי R2 ועוד 1 חלקי R3 ועוד 1 חלקי R4. נציב את ההתנגדויות הידועות, לכן 1 חלקי R total יהיה שווה ל-1 חלקי R1 כאשר R1 הוא 10 אום, ועוד 1 חלקי R2 כאשר R2 הוא 30 אום,
ועוד 1 חלקי R3, כאשר R3 הוא 7.5 אום, ועוד 1 חלקי R4, כאשר R4 נתון לנו 3.75 אום. מחנה משותף שלנו יהיה 30, ולכן במונה יהיה לנו 3 ועוד 1 ועוד 4 ועוד 8. נסכם את המונה, יהיה לנו 3 ועוד 1 ועוד 4 ועוד 8 שווה ל-16, לחלק למחנה 30. לכן הטוטל יהיה שווה ל-30 חלקי 16, וזה יהיה שווה ל-1.875 אום. עכשיו נוכל לחשב את המתח השווה לכל הנגדים במקביל. המתח U המשותף לכולם יהיה שווה לזרם הכללי I כפול הטוטל שמצאנו. הזרם הוא 20 אמפר נתנו לנו במעגל החשמלי, כפול R-Total 1.875, ייתן לנו שהמתח השווה לכל הנגדים יהיה 37.5 וולט. המתח שקיבלנו גם מתח של כל אחד מהנגדים המקבילים, כלומר זה שווה ל-V1 וזה שווה ל-V2, זה שווה ל-V3 וזה שווה גם ל-V4. אחרי שיש לנו את המתח של כל אחד מהנגדים ואת ההתנגדות שלהם, נוכל לחשב את הזרמים בכל נגד בהתאם לחוק אום. הזרם בנגד R1 יהיה שווה למתח חלקי התנגדות R1. המתח הוא 37.5 וולט, לחלק ל-R1 10 אום, ייתן לנו שהזרם I1 שווה 3.75 אמפר. הזרם בנגד R2, כלומר I2, שווה למתח U לחלק להתנגדות R2. המתח הוא 37.5 וולט, לחלק להתנגדות R2 30 אום, ייתן לנו שהזרם I2 שווה 1.25 אמפר. בצורה דומה, הזרם בנגד R3 יהיה שווה למתח U לחלק להתנגדות R3, מתח U 37.5 וולט לחלק ל-R3 7.5 אום, נקבל שהזרם יהיה שווה ל-5 אמפר. הזרם בנגד הרביעי יהיה שווה למתח U לחלק להתנגדות R4, המתח הוא 37.5 וולט לחלק ל-R4 3.75 אום, ייתן לנו זרם בעוצמה של 10 אמפר. את הבדיקה נעשה לפי חוק הזרמים של קירחוף, שאומר שהזרם שנכנס I-Total צריך להיות שווה לסכום הזרמים שיוצאים, כלומר ל-I1 ועוד I2 ועוד I3 ועוד I4. נציב את הזרמים שקיבלנו, I1 3.75 ועוד I2 1.25 ועוד I3 שווה ל-5 ועוד I4 שווה ל-10 אמפר. נסכם את כולם ונקבל שה-I-Total באמת שווה ל-20 אמפר שנתנו לנו במעגל החשמלי. נעשה עכשיו השוואה בין כלל מחלק מתח לכלל מחלק זרם. כלל מחלק מתח עסק בכל כמות שהיא של נגדים שמחוברים בטור. לעומת זאת, בכלל מחלק זרם הכלל עוסק אך ורק בשני נגדים שמחוברים במקביל. כלל מחלק מתח אומר שהמתח הנגד שווה למתח הכולל של כל הנגדים בטור, כפול הנגד עצמו שאנחנו מחפשים עליו את המתח, חלקי סכום הנגדים. לעומת זאת, כלל מחלק זרם אומר שזרם דרך נגד מסוים שווה לזרם הכללי כפול הנגד הנגדי לנגד שמחפשים עליו את הזרם, חלקי סכום שני הנגדים. לכן הנוסחאות של כלל מחלק מתח יהיו בהתאם למספר הנגדים, כלומר מפל מתח הנגד R1 יהיה שווה למתח כללי U כפול ההתנגדות R1 אליו אנחנו מחפשים את המתח, חלקי סכום כל הנגדים הטוריים, כלומר R-Total. בצורה דומה V2 יהיה שווה למתח כללי U כפול ההתנגדות R2 חלקי סכום הנגדים הטוריים, כלומר R-Total. בצורה דומה V3
יהיה שווה למתח הכללי U, כפול ההתנגדות עליו מחפשים את המתח R3, חלקי סכום על הגדים, כלומר R total. בכלל מחלק זרם, הזרם דרך נגד 1 יהיה שווה לזרם כללי I, כפול הנגד שעליו לא מחפשים את הזרם, כלומר R2, חלקי שני הנגדים, כלומר R1 ועוד R2. אם אנחנו רוצים את הנוסחה למציאת זרם ב-R2, זה יהיה שווה לזרם הכללי I, כפול הנגד הנגדי שעליו לא מחפשים את הזרם, כלומר R1, חלקי סכום שני הנגדים, כלומר R1 ועוד R2. ניקח דוגמה 6-4. נתון מעגל חשמלי מגבילי עם 4 נגדים, R4 לא ידוע, מתח המקור הוא 100 וולט, והזרם הכללי הוא 20 אמפר. מבקשים למצוא את ההתנגדות של נגד R4. נפתור את התרגיל. נמצא תחילה את הזרמים I1, I2 ו-I3, ואת ההתנגדות של R4 נמצא על פי חוק אום. הזרם I1, כלומר דרך נגד R1, יש שווה למתח הכללי E לחלק להתנגדות R1. כלומר זה שווה למתח E שווה ל-100 וולט, חלקי R1 שנתון לנו 10 אום. נקבל שהזרם IR1 יהיה שווה ל-10 אמפר. הזרם דרך נגד R2 יהיה שווה למתח שלו, שזה E, לחלק להתנגדות R2. המתח E הוא 100 וולט, לחלק ל-R2 20 אום, ייתן לנו שהזרם I2 שווה ל-5 אמפר. הזרם I3 שווה למתח E לחלק ל-R3, המתח יהיו 100 וולט, R3 נתון 40 אום, ייתן לנו שהזרם I3 יהיה שווה ל-2.5 אמפר. על פי חוק הזרמים של קירכוב, נמצא את הזרם I4. מכיוון שהזרם הכללי I שווה לסכום כל הזרמים, כלומר שווה ל-I1 ועוד I2 ועוד I3 ועוד I4, הזרם I4 יהיה שווה לזרם I פחות I1, פחות I2, פחות I3. הזרם I נתון לנו 20 אמפר, פחות הזרם I1 10 אמפר שחישבנו, פחות I2 5 אמפר שחישבנו, פחות I3 2.5 אמפר שחישבנו. נעשה את החישוב ונראה ש-I4 שווה ל-2.5 אמפר. מכאן נוכל לחשב את ההתנגדות של R4 על פי חוק אום, כלומר המתח שלו זה E, לחלק לזרם שלו I4. המתח E 100 וולט, לחלק ל-I4 שמצאנו 2.5 אמפר, נקבל ש-R4 שווה 40 אום. נפתור עכשיו דף תרגילים מספר 6 בנושא מעגל חשמלי מקבילי.